כלא לעננים. מה, אתה דפוק? הוא נראה כמו... 10:30, חייבים ללכת, בוא כבר, בוא, אנחנו מהרים. מה, רגע, רגע. איך אני נראה? אתה נראה טוב, בוא כבר, נו. טוב, אז תעשה תמונה רגע. עכשיו? כן, תמונה, נו. לא, תעשה לאורך. חייך. יאללה בוא. תאריך קצת. יפה. לא, זה לא טוב, תעשו לך. אבל חייך. טוב, יאללה אחי, יצא טוב. רגע, תראה. לא, זה לא טוב, אתה לא מצלם טוב. נו מה? אני דואג לך, תעמוד, לך לשם, קבש. בוא, נעמוד. תעמוד. תסתכל טוב. תסתכל. מה כתוב פה? תקרא. מה כתוב? 3. זכור, כשהגבות עולות, הבנות יגיעו בכמויות.